הלו, מה קורה? מה נשמע? ברוך השם, הכל בסדר. למה לא ישנת בלילה? פחדים, חלומות רעים. תבדוק את המזוזה של הבית. צריך לדעת שהמזוזה של הבית יש לה השפעה מאוד גדולה על כל בני הבית, על כל הסובבים את הבית. צריך לדעת מאיפה קונים מזוזה, צריך לדעת מי כתב את המזוזה, ואם חס וחלילה יש טעות במזוזה, זה לא רק חלומות, זה גם חרדות ופחדים. יש לי חבר שגם היה לו אותו מקרה עם הילדה שלו, ובסוף הוא בדק את המזוזה ומצא אותה פסולה. ברוך השם היום הכל בסדר גמור. מה הבעיה? תלך לתוספתא, תשמישי קדושה. יש להם שם את הסופרים הכי טובים, את המזוזות הכי טובות. תפילין, מזוזות, ספרי תורה. יש להם הכל רמה אחת מעל כולם. תאמין לי, אתה תהנה.